משחק פיצוחים לחג פורים, אנחנו יכולים לבחור את שמות הקבוצה, מרדכי ואמן, אלו הקבוצות שמתחרות, יכולים לבחור איזה זמן קצוב לשאלה, כמה זמן אנחנו רוצים שייקח לשחקנים לענות, ואנחנו נכנסים פנימה, איזשהו דף מקדים, אז בעצם אנחנו מתחרים אחד בשאלה, אנחנו בוחרים איזה עוד שאנחנו רוצים בשביל לענות, בוחר את האות מם, מי יעץ להדיח את ושתי, ממוכן, נעשה שליחה, והמשבצת נצבעת בצבע שלנו, ועכשיו אנחנו יכולים בעצם להמשיך אל השאלה הבאה. בואו ניקח שאלה בחץ, שזה עכשיו של הקבוצה של אמן. בואו נראה אם צדקנו. יש! ובעצם כל שחקן צריך לענות והמשבצות נצבעות בהתאם לתשובות שעונים. הקבוצה הראשונה של הגובה או לרוחב היא הקבוצה המנצחת. אז זה משחק הפיצוחים שלנו. משחק הטריוויה לפורים, אנחנו יכולים לבחור את מספר הקבוצות שאנחנו רוצים. יש לנו שם לכל קבוצה. ואנחנו יכולים לבחור זמן קצוב לשאלה, ושאלות יהיו אקראיות, ויוצאים לדרך. ובעצם עכשיו התור של הקבוצה שנקראת אסתר, וצריך לענות את התשובה הנכונה. אם אנחנו לא יודעים את התשובה, אנחנו יכולים לבחור בעזרים. יש לנו פה שלושה עזרים, אחד זה חבר טלפוני, להתקשר או לחפש בגוגל, השני זה 50-50, שבעצם חותך לנו 50% מהתשובות. והאחרון זה רמז שהמנחה, מי שמעביר את המשחק, יכול לבחור. אנחנו עכשיו פה בשניות האחרונות, אז בואו נענה מהר. מה עורר את חמתו של אמן? וענינו נכון, הקבוצה של אסתר זכתה בחמש נקודות, ועכשיו התור עובר לקבוצה הבאה, שזאת היא הקבוצה של ושתי. עכשיו ושתי צריכה לענות נכון על השאלה, ובעצם התור עובר בין הקבוצות כל פעם, וכל קבוצה יכולה להיעזר ברמזים שלה. בואו נחזור רגע לאסתר. כשאנחנו חוזרים לאסתר, אז אפשר לראות שה 50-50 כבר לא פעיל כי השתמשנו בו, ובעצם אם היא תענה נכון או אם היא תיתה, אז עכשיו התור עובר לקבוצה הבאה. זה משחק הטריוויה שלנו, מעולה למשחק בכיתה, תחרות, אפשר להעביר את זה בזום, בתחרות בין קבוצות, או לשחק את זה במשפחה בסעודת פורים. כל זמן שרוצים, אתם מוזמנים ללחוץ על הקישור שבתחתית הסרטון, ולהצטרף אל המשחק. פורים שמח!